המשובטים הם חיילי אילית של האימפריה הגלקטית. הלוחמים המשובטים נוצרו כדי שישמשו כצבא הרפובליקה. במהלך מלחמת המשובטים הם לחמו בגבורה לצד גנרלים של הג'דאי כמו יודה ואובי וואן קנובי. Execute Order 66. Yes, my lord. אלא שהאימפריה רימתה אותם והסיטה אותם נגד בעלי בריתם, הג'דאי. הכל רק לא לחסל אותם. וכך עלתה האימפריה הגלקטית החדשה. כששלטונה של האימפריה התייצב, המשובטים הוצאו מכלל שימוש. אבל שלושה חיילים משובטים נשארו יחד. קפטן רקס, המפקד של יחידה 501. המפקד בולף, מנהיג להקת הזאבים המפורסמת. וקפטן גרגור, לוחם קומנדו משובט שנחשב נהדר בקרב. עכשיו הם גרים על כוכב לכת מדברי במערכת סילוס המרוחקת. הבית שלהם הוא מהלך מסוג ATTE שעבר שיפוץ. הם חיים חיים שקטים, פרט לצייד מזדמן של ג'ופות. יצורי תולעת מפלצתיים שחיים מתחת לאדמה. זה היה מרשים. אסוק קטנו שולחת את חברי צוות רוח הרפאים כדי לגייס את חברה הוותיק, בתקווה שניסיונו רב השנים בלחימה יעזור לתנועת המרד הגדלה. על אף שהמשובטים האלה לא בגדו בג'דאי, קיינן לא יסמוך עליהם בקלות. במיוחד כשעדיין לא ידוע אם המפקדים האבודים האלה יעזרו להם או יתמכו באימפריה. אבל דבר אחד בטוח, אם אתם יוצאים לקרב באימפריה, אתם צריכים שהמשובטים האלה יהיו לצדכם.